תשעה, נכון? תשעה, כן, קצת אחרי שמתחיל י"ג עמוד ב'. בסדר? עובד? אפשר? כן, כן. נקודת תשיעה, למי חן למסכני, ולמי הב לון טרפה, דכתיב, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. נעשה אדם בשיתופה כלל דחר ונוקבה. בצלמנו עתירי, עשירים. כדמותנו מסכני, העניים. דעה מסיטרה דדחורה עתירי, העשירים הם מצד הזכר, ומסיטרה דנוקבה מסכני. כמה דעינון בשותפה חדה, הם בשותפות אחת, וחס דה על דה, ויהיב דה לדה, כן, מרחם אחד על השני, תודה רבה, תבורך, נותן אחד לשני, וגמיל להיטיבו, גומל לו טובות, אחי איצטריך ברנש לטאטה, למי הווי עתירה ומסכנה בחיבורה, להיות העשירים והעניים בחיבור אחדה, ולמי הבדה לדה, ולגמלה עטובה דה לדה. כן, אז כאן זה דבר מאוד מעניין. במילים נעשה אדם, זה כתוב הרי בלשון של שיתוף, נעשה אדם. כן, חז"ל מדברים על זה, עם מי הקדוש ברוך הוא כאילו מתייעץ, שהוא אומר נעשה ביחד, שותפות. הזוהר דורש את זה, שהשותפות היא נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. צלם ודמות זה זכר ונקבה, צלם זה הזכר, דמות זה הנקבה. בהקשר הזה של אדם, אדם יש לו כמה משמעויות של חיבורים. המשמעות הידועה היא זכר ונקבה. זכר ונקבה ברעם, זכר ונקבה, ויקרא את שמם אדם, הם בעצם אחד. ופה הזוהר אומר, יש עוד משמעות לחיבור שיש בתוך האדם, וזה החיבור שיש בין עשירים לעניים. זאת אומרת, מראש העולם נברא בצורה כזאת של שותפות. ושימו לב שכתוב פה שהם גומלים זה לזה. לכאורה, מה זאת אומרת גומלים זה לזה? הרי לכאורה העשירים נותנים לעניים. אלא שאנחנו מכירים כולם את מה שחז"ל אומרים, שיותר ממה שהעשיר עושה עם העני, העני עושה עם העשיר. זאת אומרת, הם בעצם בשותפות, הקדוש ברוך הוא ברא מראש את העולם, לא עשה את העולם שווה. מראש יש בעולם כאלה שיש להם יותר, והם באים מצד הזכר, הזכר הוא המשפיע. למה מצד הזכר? כי הזכר הוא המשפיע. ויש את המסכנים שהם אלה שמקבלים, והנקבה היא יותר זאת שמקבלת, והם ביחד, זה לא שאחד עושה טובה לשני, הוא נותן לו, זה בעצם לא כסף שלו בכלל, הוא נותן לו כסף שמופקד אצלו, והוא מזכה אותו שהוא נותן לו, ובעצם שותפים. וזה כבר רמוז ממש בבריאת האדם, השותפות הזאת, נעשה אדם. אנחנו עושים את האדם ביחד, לא יש פה מישהו שהוא למעלה ומישהו שהוא למטה. כולם ביחד שותפים בעצם בבריאה של המציאות. זה מה שאומר פה הזוהר, הוא ממשיך ואומר, המשך הפסוק הוא, וירדו בדגת הים. עכשיו, כידוע, וירדו זה לשון שליטה, כן? לרדות זה לשלוט. זאת אומר הזוהר, רזה דנן חמינן בספרה דשלמה מלכה. סוד הזה נמצא אצל שלמה המלך, כל מן דחס על מסכני ברעותא דליבה. כן, מי שנותן לעניים, לא משתנה דיוקני לעלם מדיוקנה דאדם הראשון. הדיוקן שלו הוא כמו האדם הראשון, כלומר יש לו סוג של יראה כזאת שהיא שולטת על הטבע, על כל המציאות. וכיוון דיוקנה דאדם איתרשים בי, שליט על כל ביריין דאלמה באהו דיוקנה, הדאו דכתיב, ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. כולו זעין ודחלין מההוא דיוקנה דיתרשם בי.
כלומר, כל הבעלי חיים, הם כולם מפחדים, יש להם מורה מהאדם הזה שהוא, יש לו את האדם שהוא נותן, אז הוא בעצם אדם, הוא אדם כמו שצריך, כי ככה האדם נברא, כן? זה מה שהוא אומר. אדם נברא בצורה כזאת שהוא נותן. אם הוא לא נותן, אז הוא בעצם לא אדם. הוא לא חי נכון. הוא לא חי נכון, אז הוא לא אדם. נעשה אדם, אמרנו, שזה אחד שנותן למסכנים. אם הוא נותן, אז יש לו את הדיוקנה של האדם, ואז כל החיים, כל הבעלי חיים מפחדים ממנו. בגין, דדאו פיקודה מעליה, להסתלקה ברנש בדיוק נעדי אדם על כל שאר פיקודים. זה המצווה העליונה של הנתינת צדקה, היא מצווה מיוחדת שמשאירה את הדיוקן הזה שהאדם. זה מזכיר את כל הממרות של חז"ל שאנחנו מכירים, שחז"ל אומרים שאין חיה מתנפלת על אדם, אלא כן הוא נדמה עליה כמו חיה. כן? זאת אומרת, ברגע שהאדם הוא יש לו דמות של אדם, מזכירים את זה הרבה פעמים בישיבה בהקשר של עם ישראל ואומות העולם, שזה אותו עיקרון. כן? וראו כל עם הארץ, כי שם השם נראה עליך ויראו ממך. ברגע שיש לנו את שם השם שנראה עלינו, אז האומות שהן בבחינת הטבע, מבחינת כל החיות והבהמות וכולי, הן מפחדות מעם ישראל. אם עם ישראל חלילה אין לו את הדמות הזאת, את השם השם הזה, אז הם לא מפחדים. מנהלן, מאיפה יש לזה חיזוק מהתנך לדבר הזה? מנבוכדנצר, אף אגב דחלמה הוא חלמה, כל זימנה דעה ומיכן למסכני, לא שרי עלי חלמי. וכיוון דעתי לעין הבישה, ברגע שהוא התחיל עם העין רעה, דלא למיכן למסכני, לא לתת לעניים, מה כתיב? עוד מילתא בפו מלכה, וגומר מיד, אישתני דיוקני, ואיטרית מן בני נשה. ובגין כך נעשה אדם, כתיב אח העשייה, וכתיב אתם, שם האיש אשר עשיתי עמו היום, בועז. אז פה יש שני דברים מאוד מעניינים. דבר ראשון, ספר דניאל, ספר כזה, פחות אני לא מכיר אותו, רק דרך חז"ל, אני יוצא לי כל פעם לראות. אז מתואר שם בפרק ד' שנבוכדנצר חלם חלום, ובחלום הזה אמרו לו שהוא, מלכותו הולכת לרדת, והוא הולך להיות ממש כחיית השדה, כעשב השדה, ממש כאילו, אם חיית השדה יהיה מושביך, יאכילו אותך עשב, כמו, כאילו, זה ואז, אני חושב שדניאל נותן לו את העצה, שיכון את ה... שייתן למסכנים, שייתן הרבה צדקה, והוא שנה אחת, מפרנס את כל העניים שיש לו בממלכה, כמובן עשיר גדול, ואז הוא נשאר המלכותו והכל, לא קורה שום דבר מהחלום הזה. אחרי שנה כתוב שם בדניאל שהוא יושב בביתו והוא כזה מבסוט מהאושר שיש לו, שהוא אומר די מספיק העניים האלה, מספיק נתתי להם, לא רוצה לתת להם יותר. אם הייתי נותן, הוא אומר ככה, אם הייתי נותן להם כל הזמן כל כך הרבה, לא היה לי כזה ארמון. אז כאילו אני אתן בלי סוף, בסוף לא יהיה, הוא מפסיק לתת, איך שהוא מפסיק לתת, ישר מתקיים בו החלום שהיה לו לפני שנה, והוא יורד עם מלכותו והכל זה, ומביאים את זה פה כחיזוק, שאם נותן לעניים, אז הוא, יש לו את הדיוקן, יש לו את השליטה, ואפילו מלך גוי, יש לו כוח, ברגע שהוא מפסיק, זה כל הסיפור הזה נגמר, ועוד מסיים הזוהר, גם כן דבר מאוד מעניין, פסוק מאוד מעניין, רות אומרת לנעמי, שם האיש אשר עשיתי עמו היום בועז. עכשיו, מה זה עשיתי עמו? הוא עשה איתה, הוא נותן לה שעורים וכל זה, מה זה עשיתי עמו? אז זה בדיוק מה שאמרנו קודם, אני, הוא גם נותן להשאיר, אני עשיתי איתו. עשייה בכלל בתורה זה לשון תיקון, אשר ברא אלוהים לעשות, זה לתקן. אז נעשה אדם, התיקון של האדם יהיה על ידי הנתינה, ואשר עשיתי עמו, אני תיקנתי אותו, כלומר זיקיתי אותו לתת, ובזה בעצם תיקנתי אותו, וזה רק מחזק את העניין הזה של הנתינה, שזה ממש אמיתי לגמרי. לפעמים אנשים מתרימים, מתקשרים אליך לתת תרומה, ואומרים כאילו,
עכשיו כמובן צריך לראות איזה חכם איך להגיד את זה, אבל באמת מזכים אותך, כאילו, באמת, כאילו, אתה אומר, תודה שזיכית אותי, אבל המטרים לא נעים לו, אבל באמת, חיית האמיתי, אומרים לו, שמה, זיכיתי אותך להיות שותף, להיות חלק מהסיפור. אז, כן, אז זה המצווה התשיעית, ועכשיו אנחנו במצווה העשירית, פיקודה עשירה. מה? בסדר? מוצאים? ג' עמוד ב'? מצווה עשירית. פיקודה עשירה להנחה תפילין ולהשלמה גרמי בדיוקנה אילה. מעניין, זה, הם, גם פה מופיע אותו ביטוי של הדמות האלוקית. זה הכל נדרש על אותו, על אותם פסוקים, נעשה אדם בצלמנו. והעברה אלוהים את האדם בצלמו. איך אדם יכול להיות בצלם אלוקים? אז דבר אחד ראינו זה נתינת צדקה, ועכשיו תפילין. תפילין, תכף נראה, הם דיוקן של מעלה, דכתיב. והעברה אלוהים את האדם בצלמו. כן, הגמרא ברכות אומרת, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, זאת אומרת יש משהו בתפילין של מטה שהם בעצם כעין של מעלה. פתח ואמר, רושך עלייך ככרמל. תכף נראה את המשך הפסוק. המשך הפסוק הוא ודלת רושך כארגמן. אני אומר כבר עכשיו שרושך עלייך ככרמל זה תפילין של ראש, רושך. דלת רושך כארגמן זה דל. הדל זה התפילין של יד, המלכות, הנמוכה יותר. הראש הוא הגבוה והתפילין של יד הם יותר הצד המעשי. תכף נראה בסוף המצווה הזאת. אז הוא אומר, עכשיו מה זה כקרמל? אז כמו מפרשים פה אומרים, קרמל זה רך ומלא, קר ומלא. זאת אומרת, כשהתבואה היא במילואה, קוראים לה קרמל, ורושך עלי כקרמל, זה אומר שאם יש לך תפילין על הראש, תפילין של ראש על הראש, אז אתה מלא, אתה שלם. איקרא וקימנה ויתמר, הפסוק הזה דרשנו אותו במקומות אחרים, אבל רושך עלייך כקרמל, עכשיו הוא דורש את זה על התפילין, דה רישה אילה, תפילין דה רישה, שמה דמלכה אילה הקדישה, י' קי ו' קי, באטוון רשימין, קל את ואת, פרשת אחדה, שמה קדישה גליפה בסידורה דאטוון כדקייעות. אומר הזוהר, י' קי ו' קי הם רמוזים בארבע פרשיות של התפילין, תכף נראה שהסדר פה זה לפי תפילין של רשי, כל המפרשים פה דנים, שמכאן יש, מהזוהר הזה יש חיזוק, יש הרי דיון גדול בפוסקים, תפילין של רשי, ויש שיטות של רבנו תם, שהפרשיות מסודרות אחרת, ההוויות באמצע, לפי הזוהר פה, ובעוד מקום, אז זה תפילין של רשי. יש עוד זוהר, בתיקוני זוהר, ששם ממש כמו רבנו תם, אז דנים על סתירה כאילו שיש בזוהר, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, לא משנה, לא ניכנס לזה, כאן זה תפילין של רשי, ועכשיו דורשים איך כל אות, י, ק, ו, ק, מתאימה לפרשה שהיא רומזת עליה. ותנן, כן, עוד מחזק את העניין הקודם, כי שם הוויה, נקרא עליך וירו ממך, אליהם תפילין דרשה, כן, זה גם הגמרא אומרת, תפילין שבראש, זה שם השם שנקרא עליך, דין ונשמה קדישה, בסידור הדעת בוי. שם השם נמצא בסידור הפרשיות לפי האותיות האלה. עכשיו הוא מסביר את זה. פרשת הקדמה, פרשה הראשונה, קדש לי כל בכור. דה יוד, דהי קודש. יוד זה חוכמה, בקבלה תמיד יוד זה חוכמה, ויוד זה קודש, החוכמה היא קודש, ולכן קדש לי כל בכור, זה קודש, זה חוכמה, וזה יוד. בוכה דכל קודשי נילאין, כן, קדש לי כל בכור, הראשון, פטר כל רחם, בהו שביל דקיק דנחת מין יוד, דאי הוא אבטח רחמה, הוא פותח את הרחם, למי בד פרין ואיבין, לעשות פירות ואילנות ופירות, כדקייעות כמו שצריך, ויהיו הוא קודש אילה. ופה הוא כבר רומז על הפרשיה הבאה, שהיא פרשת והיה כי הביאך, שזה ידבר, זה בחינת הבינה, זה ההי, בחינת הבינה, יציאת מצרים, אבל הקודש הוא פותח את הרחם. קדש לי כל בכור, קדש זה חוכמה, פטר כל רחם, בעצם הקדש, החוכמה, זה האבא, כן,
הזכר, הוא פותח את הרחם של הבינה, שהיא הנקבה, ואז הבינה בתוכה נעשים כל הפירות, כל האילנות, הכל, הזכר רק נותן את, את, את הנקודה, נותן את היוד, נותן את, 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 את טיפת הזרע שלו, ואחר כך בנקבה זה נהיה חיים, כמו שנראה בפרשה השנייה. פרשה רתיניאנה, פרשה השנייה, והיה כיביאך, דהי, כן, זה האות ה' בשם הוויה, היכלה דאית פתח רחמה דילי, מגויוד, כן, הרחם מתפתחת מתוך היוד, בחמישה פתחין, אך סדראין ועדרין סטימין דיבי, דהו פתח רחם, דאביד יוד, בהי היכלה, למשמה בא קלה דינפקה מגו שופר דה, בגין דשופר דה וסתתים בכל סיטרין, ואת היוד, הוא פתח לי לאפקה מיני קלה, וכיוון דאפתח לי, תקה לי, ואפק מיני קלה, לאפקה עבדין לחירות, להוציא עבדים לחירות, ובדקיו דשופר דה, בשופר של השופר הזה, נפקו ישראל ממצרים, וכך זמין זימנה אחרה לסוף יומיה, ככה יקרה גם לעתיד לבוא, תכף נסביר את זה, וכל פורקנה מאי שופר עתיה, כל ההצלה, כל הגאולה באה מהשופר הזה, ובגין כך, אית ביציאת מצרים בפרשת עדה, פרשת ויהי כי הביאך, דהי מהי שופר עתי בחיל הדיוד, דפתח רחמה דילי, ואפיק קלי לפורקנה דאבדין, ודהי, את תניאנה דשמה קדישה. נסביר את, את הדברים, יש פה שני דברים. קודם כל, היחס בין חוכמה לבין בינה. החוכמה היא, כמו שאמרנו, היא הכוח הראשוני, זה הקודש, זה הזכר, הבינה זה הנקבה, שם הוולד מתחיל להתאבות, מתחיל להיות לו איברים, וזה מה שקורה פה, מציאת מצרים כתובה בתורה 50 פעמים, הבינה, יש 50 שערי בינה, והיוד של הזכר, שזה החוכמה של הקודש, היא נפגשת עם ההי של הבינה, 5 פעמים יוד זה 50. וזה בעצם מוציא אותה לחירות, כן? היובל הוא בשנת ה-50. בשנת ה-50 אנחנו יוצאים לחירות, כי זה המדרגה הכי גבוהה, שזה יצא כבר רק מלהיות משהו בכוח של הזכר, זה מתחיל להיות כבר משהו חי בתוך ההי, בתוך ההיכל הזה של ההי, ושם בעצם מתחילה החירות, מתחיל להיות חיים של יציאה אל פתר כאורכם, כן? הוא פותח את הפתח ואז משם אפשר לצאת. לפני כן כאילו הפתח סגור, והזכר הוא פותח את הפתח של הנקבה, ואז עכשיו הדבר הזה בעצם קורה פעמיים, קודם כל הוא קורה ביציאת מצרים, יציאת מצרים, עם ישראל יוצא לחירות, ולכן יציאת מצרים נקראת בינה, 50, מוזכר בתורה 50 פעמים, השופר הוא בעצם אותו הדבר, מה קורה בשופר? בשופר זה הרי, אתה לוקח את, מי שמכיר את המציאות, אתה לוקח את החותך מהעיל, את הקרן שלו, זה הרי, אתה לא יכול לתקוע, אתה צריך לפתוח, צריך להוציא את הזכרות, ואז נשאר רק הנקבות, כן, נשאר החלל, ואז אתה יכול לתקוע. זה בדיוק העניין. הזכרות, כשאתה מוציא אותו, הזכר הוא בעצם בו תלוי היכולת לפתוח. כשאתה מוציא את הזכר, אז השופר הוא נפתח, ואז כל השופר בעצם מוציא את הקול הפנימי, לפני כן אתה לא יכול, יש לך בכוח, יש לך הרבה קולות, הרבה חירות יש לך בפנים, אבל היא לא יוצאת החוצה, כי היא תקועה. כשמגיע הזכר, ברגע שהוא פותח, אתה מוציא אותו, ואז הנקבה משתחררת, ואז הקול הפנימי יוצא, ולכן תקע בשופר גדול לחירותנו, זאת אומרת, השופר הוא תמיד הביטוי ליציאה, תוקים ביובל, תוקים בשופר, והעבדים משתחררים, כן? כל השופר, יש בו את הבחינות שלו בראש שנה, אבל לא מדבר על זה, מדבר עכשיו על כל השופר, שופר גדול של החירות, השופר של הגאולה, אומר, אם השופר הזה, בעצם גם עתידים לצאת לחירות, בעצם השופר הזה הוא, פעם ראשונה הוא ביציאת מצרים, כאילו תקענו בו, ולא תקענו פיזית בשופר, אלא הייתה שם היציאה, הייתה היציאה גדולה לחירות, כן, יצאנו מתוך קדש לי כל בכור, ויציאת מצרים כתובה בתוך הפרשה הזאת, כי
שם בעצם הרחם בעצם השתחררה, הזכר בקע את הרחם, ואז הרחם למעשה יוצאת לחירות, וכל החמישים בחינות שיש בתוכה הן יוצאות מהכוח אל הפועל. אז לכן פרשה ראשונה י' קדש, פרשה השנייה ה' בחינת הבינה, בחינת ההיכל, הקיבול, היכולת קיבול, זה הפרשה השנייה והיה כביכה. פרשת התליטה, הפרשה השלישית, רזה דייחודה דשמע ישראל, דוו, אות וו, דקליל כולה, וו כוללת וו קצוות, כוללת את כל הבחינות, ובייחודה דקולה, ובייתייחדן, והוא נטיל כולה. מאוד מאוד קצר פה. שמע ישראל זה כבר ראינו בעמודים הקודמים, אתם זוכרים? היה לנו פרשת ייחוד השם, פרשה שלישית או רביעית, הייתה מצווה לייחד את השם, שם הוסבר העניין של שמע ישראל שזה שש תיבות, גם ברוך שם גום אחותו עולם ועד, זה שש תיבות, ושמע ישראל בעצם היא מאחדת כל מה שמלמעלה, כן? החוכמה נכנסת לבינה, הבינה מביאה 50 שערים, ועדיין זה קצת פוטנציאל גבוה מדי, ואז מגיע לבב קצוות מחסד עד היסוד, ושם הכל מתכלל, ביסוד הכל מתחבר, הכל מתכלל, ולכן האות וב זה גם מספר 6, זה גם 6 מילים שיש בשמה ישראל, שם הכל נכנס ומתכנס לתוך היסוד, שהוא מאחד, גם ראינו בזמנו, הוויה אלוהינו, כן, יש את השם הוויה הגבוה, והוא מתחיל להתחבר עם הנמוך יותר, עם הזר אנפין, ופרשת הרביעה, והיה עם שמוע, כלילו דטרין סיטרין, טרין סיטרין זה החסד והגבורה, והיה עם שמוע, נגיד מילה אחת, ואז נקרא את זה, והיה עם שמוע, זה פרשת השכר בעונש, כן, כי הרי והיה אם שמוע תשמעו ואם לא תשמעו, שכר ועונש זה המלכות, זאת אומרת, במלכות יש שכר ועונש, המלכות זה המקום שבו יש את הבחירה החופשית, כל המהלך מלמעלה, שהחוכמה והבינה והאבב קצוות, אז הרמפין מגיע ליסוד, ובסוף כל זה כדי להשפיע על המלכות, ובמלכות, שם זה המציאות, זה המציאות של החסד והגבורה, שהם מתחברים ביחד, ויש את הבחירה החופשית, זה האחרונה, האחרונה היא המלכות, זה והיה עם שמוע, פרשת המעשים בעצם שלנו, דהתאחדת בו כנסת ישראל, גבורה דלתתה, זה הגבורה מלמטה, זה כנסת ישראל, זה המלכות, ודה היי בתראה, היי אחרונה, דנת ללון, והתקלילת מאון, היא כוללת את כולם, ותפילין, אטוון דשמה קדישה אינון ממש, התפילין זה ממש שם הוויה ממש, ועל דה רושך עלייך ככרמל, אילן תפילין דרישה, חוזר להתחלה, ודלת רושך היא תפילה של יד. אמרנו, יש רושך ויש דלת רושך. דלת רושך זה המלכות שהיא דלה, כמו שראינו קודם המסכנה, כן? כמו שהיה לרחם על המסכנים. המלכות היא דלה, היא אין לה מעצמה כלום, היא צריכה לקבל שפע. מצד אחד היא דלה, מצד שני בא בעצם נעשה כל העניין. הכל הוא בשביל המלכות, בשביל הבחירה החופשית, ולכן זה תפילה של יד, הצד המעשי יותר. והיא מסכנה לגבי אלה, היא מסכנה לגבי לגבי הלמעלה, לגבי העליון, ופאחי שלימו אית לה כגב נדלה, יש לה שלמות כמו הבחינה העליונה, מלך אסור ברעתים, קשיר איו ואחיד באינון בתי, להתאחד הבאו שמה קדישה כדי קייעות, התפילין בסוף, אנחנו קושרים אותם אלינו, שימו לב שהתפילין, לא סתם שמים אותם, אלא קושרים אותם, מלך אסור ברעתים, אנחנו כאילו מחייבים את הקדוש ברוך הוא להיות עלינו, יש זוהר מקום אחר, פעם דיברנו עליו פה בהקשר אחר, זוהר מאוד מפלים, פרשת אונס של ולא תהיה לאישה, וזוהר שם אומר שהאונס זה בעצם שאנחנו אונסים כביכול את הקדוש ברוך הוא להיות, הרי כתוב ולא תהיה לאישה, כן, אדם שאונס אישה, אז היא חייבת להיות אשתו ולא תהיה לאישה. הזוהר שם רומז על זה, שכמו שבמציאות פה למטה יש מציאות כזאת שלפעמים כביכול אדם, שמיד אני מסביר,
שהרי זה נראה מאוד תמוע, כאילו מה פתאום ולא תהיה לי אישה, מי תרצה להיות אשתו של אחד כזה שאנס אותה, אבל צריך להבין שלא תמיד זה אונס כזה כמו שאנחנו מדמיינים אותו באיזה חדר מדרגות חשוך, איזה פושע עולם שבא לבצע את זממו, את תאוותיו המיניות. לפעמים זה יכול להיות שני אנשים שהם, יש להם קשר טוב, רק בסוף את האקט המיני הזה עצמו הוא עשה בצורה בכוח, אבל זה לא אומר שהיא לא רוצה להיות, יכול להיות שהיא רוצה להיות אשתו מכל מיני סיבות של, של, של שבאמת היא רוצה, רק לא רצה שזה יבוא בדרך הזאת, אבל בסוף זה יתגלגל בדרך הזאת וזה נהיה מציאות, זה נהיה, אז החז"ל אומרים שאנחנו כאילו מחברים את הקדוש ברוך הוא אלינו, כאילו מכריחים אותו להיות ולא תהיה לי אישה, אתה שלנו, כאילו, לא משנה, שם זה, צריך להסביר את זה קצת יותר, הכל פנים, זה מה שרואים פה, שהתפילים בעצם אנחנו כאילו מכריחים את הקדוש ברוך הוא להיות עלינו, מחברים אותו אלינו, קושרים אותו אלינו, אתה לא יכול ללכת, אתה לא יכול, אתה איתנו, אתה שלנו, זה מה שהוא אומר, להתאחד, ועל דה, מן, דיתקם בהו, אבי בצלם אלוהים, מה אלוהים מתייחד בי, כאילו, מחילה עברנו קצת את יהודה לדמוד א', אבל רק סיים את העניין של התפילין, מה אלוהים מתייחד בשמה קדישה? אף הוא התייחד בשמה קדישה כדי קייעות, זכר ונקבה ברא אותם, תפילין דרישה, הוא תפילה של יד, וכולה חד, כן, כל המציאות של שם הוויה, מתאחדת עם שם אלוהים, תפילין של ראש, תפילין של יד, הם בעצם דבר אחד, אגב, זה שנוי במחלוקת ה... גאונים עם הרמב״ם, האם מצוות תפילין זה מצווה אחת או שתיים? גם דיברנו על זה פעם, לפי הרמב״ם זה שתי מצוות, תפילין של יד, תפילין של ראש. פה משמע קצת, כמו השיטות האחרונות, כי הזוהר אומר, תפילין של ראש, תפילין של יד, הם שניהם דבר אחד, לגמרי שכאילו, גם הרמב״ם מסכים שהם דבר אחד, אבל מבחינת המצוות הם שתיים, אבל ודאי שמבחינת העניין, ודאי שהם... הם דבר אחד, אסור להפסיק בדיבור בין תפילת של יד, תפילת של ראש, מי שעורכי המלחמה, מי שמפסיק תפילת של יד, חוזר מעורכי המלחמה, הוא בעצם מנתק בין הצד הרוחני לבין הצד הגשמי, לכן הוא לא יכול, לא, אי אפשר לשלוח אותו לקרב, כי הוא לא יודע לחבר את שני הדברים. על כל פנים, שורה התחתונה, חשיבות גדולה למצוות תפילין, לשים לב, ברוך השם, מעריך שאף אחד לא... אף אחד לא נכשל במצווה הזאת, אולי רק להיות בטוח שהתפילין שלנו הן בטוח טובות, יש לפעמים סיטואציה שבבר מצווה, לפעמים קנו לנו איזה תפילין,